מספרים שהרב ישראל מסלנט, מי שמכונה מייסד תנועת המוסר, אז הוא אמר שבגיל 20 הוא חשב לשנות את כל העולם. בגיל 30 הוא הבין שזה קצת מסובך, אז הוא החליט לשנות לפחות את המדינה. גיל 40 הוא אמר אני אשנה את העיר. ובגיל 50 את המשפחה. אני אשנה לפחות את עצמי. עצמי, חשבתי קודם על משפחה, ואחר כך לפחות את עצמי. אבל אז זה לא נגמר בזה. חשבת שזה הגיע רק בגיל 50. או, עכשיו תשמעי, זה לא נגמר בזה. הוא אמר, אבל אם הייתי מתחיל הפוך, בגיל 20 הייתי משנה את עצמי. לא חי באספמיה לשנות את כל העולם, משנה את עצמי. אז בגיל 30 הייתי משנה את העיר, בגיל 40 הייתי משנה את המדינה, ובגיל 50 הייתי משנה את כל העולם כולו. זה הפוך היה צריך להיות. עכשיו... בשביל זה צריך לא ללכת בשיטת המוסר. בגלל זה הוא אמר שלשנות מידה אחת זה יותר קשה. לשנות מידות, כתוב... מידה יותר, ללמוד את כל הגמרא. זה נכון שצריך, מה שאמרת, שכתוב, אחד הביאורים של תורת החסידות, זה שכל החסידות לא ניתנה אלא לשנות טבע מידותיו. זאת אומרת, אחת ה... מטרות של תנועת החסידות זה באמת שאדם ישנה את המידות. אבל מה רואים פה מהדוגמה הזאת? רואים שיש לפעמים הפרש בין השאיפות לבין המעשה בפועל. אצל כל אחד יש את הבעיה הזאת, לפעמים שהוא מציב לעצמו רף מאוד גבוה. והוא לא מצליח לעמוד בו. אז הוא מתייאש, הוא אומר במילא אני לא צדיק, אז למה לי להתחיל? אחת הסיבות בכתר שם טוב, הבעל שם טוב מפרש שמה שהקדוש ברוך הוא לא הולך איתם ישראל ישירות לארץ ישראל, אלא דרך ארץ פלישתים. זה בגלל ש... וסיבב אותם במדבר אחרי זה, וכל מה שאנחנו נקרא עוד מעט, זה בגלל שהם לא היו כלים לעלות מיד לארץ ישראל. זאת אומרת, האדם מצד אחד חייב להגיד מתי, כמו שכתוב בתנא דבי אליהו, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. זה נכון? והרמב״ם כותב שכל אחד יכול להיות צדיק וצריך להיות צדיק כמו משה רבנו. אז באמת יש רף של, של שאיפה מאוד מאוד גבוהה, והשאיפה הזאת עלולה להפיל את הבן אדם בייאוש, שהוא יגיד שכיוון שהוא לא יכול לעמוד ב, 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 במשימה שהוא הציב לעצמו, אז במילא, בשביל מה לא להתחיל? שאלה גדולה, אנחנו רואים את זה בפרשה שלנו, במנשה ואפרים, על שם מה נקרא מנשה? כי נשני לוקים בארץ הנוכריה. הוא נשני מבית אבי. מנשה למעשה, הבן הבכור של יוסף, הוא קורא לו על שם שהוא לקחו אותו מהארץ שממנה הוא הגיע. מהמולדת. מהמולדת, מאבא שלו, מבית אבי. ואל שם הוא שואף לחזור. לעומת זאת, הבן השני של יוסף, אפרים היותר צעיר, מבטא בדיוק הפוך מהשאיפה, מבטא את העשייה בפועל. כי אפרני אלוקים ברצוני. שהקדוש ברוך הוא יפרה אותי והרבה אותי וגידל אותי, תרתי משמע את יוסף, גם לתפקיד הרם שהוא הגיע, אבל השליחות שהוא קיבל. וכל זה קרה, וזה מבטא בשם אפרים. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש... מנשה מבטא את השאיפה, אפרים מבטא את העשייה בפועל. את ההתמודדות עם המציאות, שהיא הייתה קשה מאוד בעבור יוסף. יוסף מגיע ליעקב לקבל ברכה על הילדים. הוא משים את מנשה מצד ימינו של יעקב ומצפה שכיוון שמנשה הוא הבכור, אז יעקב יברך את מנשה. יעקב אבינו מסכל את ידיו ומחליט לברך את אפרים במקום את מנשה. עכשיו על פי הכללים שלמדנו, מה אנחנו רואים פה? יוסף, מה מחשיב יותר חשוב? את השאיפות. יוסף אומר שהשאיפות הן חשובות וחשוב שיהיה לאדם כמיעה ושאיפה אפילו יותר מהמעשה. לכן הוא שם את מנשה כראשון. כלקבל את הברכה המרכזית, ברכה ביד ימין, היא הברכה יותר חזקה. מה השאלה שמעתי? מנשה... מנשה כאילו... מסמן את השאיפות?
בדיוק. בגלל זה הוא שם אותו ראשון? הוא שם אותו ראשון כי יוסף רואה את החשיבות העליונה בעצם השאיפה, הכמיהה לדבר טוב. עצם זה שאתה נמצא במצרים ואתה כל הזמן שואף ורוצה לחזור לבית של אבא, זה הנקודה המרכזית אצל יוסף, ולכן הוא קרא לבן שלו הראשון דווקא מנשה. הוא יכול לקרוא לו אפרים, דווקא לבטא את הבן הראשון, דווקא במה, איך הוא התמודד עם הארץ, אבל לא, הוא אומר, העיקר זה השאיפות. אבל יעקב אבינו, שהוא האבא של כל עם ישראל, לא מסכים איתו. אומר לו, לא, לא העיקר זה השאיפה, העיקר זה המעשה בפועל. לכן הוא מברך דווקא את אפרים בברכה החזקה. ויש פה מסר מאוד מאוד חשוב, יש פה מסר, דבר ראשון, הרבה פעמים, איך אומרים, קודם כל מבחינת ההדרגתיות, שאדם חייב ללכת בהדרגה ולהציב לו מדרגות שהוא יוכל לעמוד בהן. השאיפה זה באמת דבר חשוב, אי אפשר בלי שאיפה. אחת הסיבות לשאיפה זה שיעקב אבינו נקבר בארץ ישראל. הוא ביקש מיוסף שהוא יעלה את העצמות, הוא השביע אותו על זה. למה הוא אמר לו, אל תקבר אני במצרים? כי הוא אמר, יכול להיות שליוסף יש סברה שהוא מימש אותה על עצמו. יוסף, איפה נקבר? בשכם. לפני זה אבל. העלו את עצמותיי, לפני זה. קברו אותו במצרים. למה הוא רצה להיות במצרים? למה הוא לא ביקש כמו יעקב? בפרט אחרי שהוא שמע את הבקשה של יעקב להעלות אותו לארץ ישראל, הוא הבין שזה דבר חשוב. למה הוא לא מבקש בכלל? כי הוא אומר, אני צריך להיות עם העם במצרים. אני צריך לשמש להם השראה, שאיפה של קדושה, שהם יוכלו להתמודד עם החושך והגלות של מצרים. אז אם כך נשאל, ככה הרבי שואל, אז למה יעקב ביקש להיקבר בארץ ישראל? למה הוא לא, שלא יהיה כמו יוסף, יישאר עם העם במצרים, וכשהעם יעלו במצרים, הם ייקחו את עצמותיו כמו שיעלו את עצמותיו של יוסף. אז מסביר הרבי שאין חבוש מתיר את עצמו. כשאתה נמצא כן בבית האסורים, אתה לא יכול לצאת, אתה צריך שיבואו ויחלצו אותך מבחוץ. יעקב אבינו הבין שזה לא מספיק ההשראה, אלא הם צריכים גם שאיפה מאוד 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 חזקה לצאת מהמיצרים וההגבלות שלהם ולהגיע עוד פעם למקור שמאיפה הם היו. ולכן הוא השביע את יוסף. איך? אני חושבת שזה בא ביחד, כי אם אין לנו שאיפה, אין לנו מטרה, איך להתקדם? נכון. חייבים את שניהם. לכן ליוסף היו שני בנים, גם מנשה וגם אפרים. חייבים גם כי אפרני אלוקים בארץ עוני, חייבים להתמודד עם המציאות, ואסור ליפול לייאוש. לדוגמה, אם ניקח את הדוגמה הקיצונית של יוסף, יוסף היה יכול להגיד מה אני יכול לעשות. אני עכשיו לא בישיבה, אני לא לומד עם אבא כל יום, אני מונח בכלא עם אסירים ופושעים, בבור, היו זורקים אותם פשוט בתוך בור שהיו חופרים, שלא היה שם כמעט אור של יום. אז במילא אני יכול לעשות מה שאני רוצה, מי יגיד לי, מי רואה אותי כאן, אף אחד לא מכיר אותי. אבל הוא אמר, יוסף החליט להתמודד עם המציאות. הוא לא החליט להתרפק על העבר ולקחת את השאיפה במקום לכיוון החיובי, לצד השלילי, שתדרדר אותו. אלא השאיפה של יוסף, היא גרמה לו בסופו של דבר גם להגיע לבן אפרים, כי אפרני אלוקים בארץ עוני. זאת אומרת, לפעול עם המציאות שהוא קיבל. פעם מגיע אדם לרב משש עליו השלום, ואמר לו שהוא לא יכול להפסיק לעשן בשבת. הוא מעשן כל השבוע, בשבת הוא לא יכול להפסיק לעשן. הוא התחזק כבר בכל מיני עניינים של שבת, אבל סיגריות הוא לא מצליח לזרוק. אמר לו הרב משש, סיגריה אחת, אתה יכול להוריד מהכמות, נגיד של הסיגריות שאתה מעשן בשבת, סיגריה אחת אתה יכול להוריד? אמר לו כן. אמר לו מצוין, תוריד סיגריה אחת. אחרי כמה זמן, הגיע האיש עוד הפעם אל הרב. מה הרב אמר לו? אתה מסוגל להוריד עוד סיגריה? עוד סיגריה? עד ש... לא יודע אם הוא הפסיק, המסופר שהוא הפסיק לעשן בשבת. בשבת הוא הפסיק לעשן. מה רואים? הדרגתיות זה דבר מאוד מאוד חשוב. אסור שהשאיפות יהיו לדוגמה שאיפות לשלמות. זה הכי גרוע שיכול להיות. שהאדם הוא שואף לשלמות, הוא לא עושה כלום. אין שלמות. כל אחד מאיתנו... אני אסביר. אמן. במגילת אסתר, אחרי שגידלו אותו המלך, עשה אותו, הוא היה משנה למלך, ומה הוא אמר? כמו שהגברת אומרת, כל זה איננו שווה לי. למה?
כי מרדכי לא קורא ולא משתחווה. עכשיו, נעשה חשבון, מה זה לא שווה לי? אתה מולטי מיליונר, הוא היה עשיר גדול, היה לו אישה, מלא בנים, יושב, נהנה, עושר, תפארת, כבוד, עוצמה, ואומר לאשתו, כל הסיפור לא שווה לי, כי הוא פרפקציוניסט. הוא חייב שהכל יהיה 100%. אם זה לא 100%, אז זה לא שווה כלום. וזה הרבה פעמים גורם לנו גם לא להתקדם, כי השאיפות שלנו הן לא בהתאם ליכולות שלנו. הן לא, מה לעשות? אדם שואף לעשות משהו, אומר, אני לא אעשה את זה. למה? כי אני, אצלו הוא מדמיין שזה, הוא צריך, אם כבר עושים את זה, זה צריך להיות טיפ-טופ, כמו שבדמיונות שלו, מה שנקרא. אז הוא לא יעשה את זה אף פעם. זה הדבר הכי גרוע, שאיפות שהן לא מציאותיות. וההוכחה שהן לא מציאותיות, כי לא מתחילים לפעול לעשות אותם. אם יש רק מנשה ואין אפרים שזה העיקר, אז יצא הפסד גדול.